זהו, רץ. שלום וברכה, אז אנחנו עושים סיכום למה שלמדנו בשיעורים הקודמים, בעצם כמעט שנה שלמה, וגם הכנה לתשעה באב. נתחיל מזה שחורבן בית המקדש, התקופה הזאת מחורבן בית המקדש עד מרד בר כוכבא, בערך 70 שנה, זו הייתה התקופה הכי קשה בהיסטוריה של עם ישראל. אנחנו לא מודעים לזה כל כך, לא שמים לב לזה, אבל זאת הייתה התקופה הכי קשה. איך יודעים את זה? פשוט בתקופה הזאת נהרגו כמעט כל עם ישראל. זאת אומרת, בזמן של בית המקדש, בזמן חורבן בית המקדש, נהרגו כמיליון יהודים, נהרגו והוגלו לרומא וכל מיני מקומות, וזה היה מדובר בשליש מעם ישראל. זאת אומרת, אז עם ישראל פלוס מינוס היה כ-3 מיליון איש, וכמיליון נהרגו והוגלו. בעצם זה שווה ערך לשואה, נכון? כי גם בשואה נהרגו 6 מיליון, שזה היה שליש מעם ישראל. 18? כן, היינו בערך 18. ואחר כך היה 40 שנה מאוחר יותר, היה דבר שנקרא מרד תפוצות. גם אנשים לא כל כך מדברים על זה, לא כל כך מודעים לזה, אבל הייתה תקופה הזאת, שזה מלחמה, מרד נגד רומאים, שנמשכה בערך גם 3 שנים, וגם נהרגו שם המון אנשים, ואחר כך, בערך 25 שנה מאוחר יותר, מרד בר כוכבא, ששם נהרגו עוד 1 מיליון איש. נהרגו, הוגלו, פלוס מינוס. זאת אומרת, 2/3 של עם ישראל הלכו. ובארץ ישראל היה ליהודים אסור לגור. קל וחומר בירושלים. ירושלים בכלל נחרבה לחלוטין. כאילו, חרשו את ירושלים. אז מבחינת המספרים, והאסונות שהיו ב-70 שנה הללו, אין לנו עוד תקופה כזאת, יותר כאילו דבר נורא והיום. ועד כדי כך היה מצב קשה מאוד, שהיו תלמידי חכמים שחשבו שאולי אין ברירה אלא לעם ישראל פשוט להתאבד באופן קולקטיבי, אבל לא להרוג את עצמם בפועל, אלא פשוט לא להתחתן, ואז לא להוליד ילדים, ותוך 50 שנה אתה גומר עם עם ישראל. כיוון שאלה שהם, אם הם לא יהרגו, אם הם לא יתבטלו ככה, אז יש סיכוי גבוה שהם יעברו על התורה, מצוות, יתחתנו עם גויים, וככה לפחות אין יותר יהודים, במקום שהם יעשו כל הזמן עבירות. זה אצלכם גמרא במסכת בבא בתרא, מקור מספר 1, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, מיום שחרב בית המקדש, דינו שנגזור על עצמנו שלא לשא אישה ולהוליד בנים, ונמצא זרו של אברהם אבינו קלה מאליו. מדברים על מקדש ראשון או שני? מה? ראשון או שני? שני. שני. ראשון היה יותר קשה משני. סליחה. ראשון השני היה 70 שנה הכי קשות. לא. 70 שנה הכי קשות מחורבן בית המקדש השני ועד מרד בר כוכבא. עד מרד בר כוכבא, לא אחרי מרד בר כוכבא? אחרי מרד בר כוכבא, כן, כולל מרד בר כוכבא. אלו היו 70 שנה הכי קשות לעם ישראל. אין לנו עוד דוגמה כזאת בכל התורה כולה, שהייתה פה אבא אמינא
שאנחנו פשוט נתאבד. זה התאבדות קולקטיבית של כל העם. אתם יודעים, זה משהו קטסטרופלי. כן, זה גם שאלה טובה. נכון. נכון, נכון, נכון. באמת שאלה מצוינת. נכון. התשובה היא, זה שתלמידי חכמים, במיוחד בענייני של כלל ישראל, אסור לסמוך על נס. זאת אומרת, אדם צריך לקחת על עצמו כאילו אין השגחה, הכל לפעול בצורה רציונלית. ואם זה מסוכן לצאת למלחמה, אסור לצאת למלחמה רק שנייה, ולחשוב, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. אלא אם כן יש הבטחה מפורשת, כן? כמו שבאורים. אבל אם לא, אז אסור לסמוך על הנס. עכשיו, מה שפה מדובר, זה שהם, אם הם לא היו מתאבדים כביכול, כן? לא התאבדות אקטיבית, התאבדות פסיבית. אם הם לא היו מתאבדים, אז מה מחכה להם? שהם יתבוללו. וזה יהיה הרבה יותר גרוע, כיוון שהם יחללו שבת, יעשו עבירות, ולא יעשו ברית מילה, כל החיים שלהם. יהיו יהודים שכל החיים עושים עבירות. אז כדי שזה לא יהיה מצב כזה, עדיף שלא יהיו יהודים. אבל אם אתה מתאבד, אם אתה עושה דבר כזה, יכול לצאת השגחה פרטית שיהיה יהודי בסוף, שיהודים. אז שוב, אני רוצה להגיד, אחריות על תלמידי חכמים לעשות ככה שזה יהיה טוב לעם ישראל. אסור להם להגיד שהקדוש ברוך הוא יטפל בהם. לא, הוא יודע, אם יש בהיגיון, אצלו יש משהו שהוא מבין שזה צריך לעשות, אז הוא צריך לפעול ככה. ובכל אופן, הוא לא אמר לעשות את זה, הוא אמר דינו, כך היה ראוי לעשות. אבל אנחנו הם לישראל, הם בטח הסתדרו איך שזה דבר יצא לפועל, כאילו, אבל בהיגיון זה מה שהיה צריך לעשות. פשוט אי אפשר. ציבור לא עומד בגזירה הזאת, אף אחד לא יחיה ככה וכו'. אבל לא הייתה אופציה באותו זמן היסטורית, שגם ישראל וגם לא יכתבו? זה... כאילו, מה היה הסיטואציה? הסיטואציה הייתה שכל היהודים באותה תקופה, הופכים להיות לגויים. לא נשארו יהודים דתיים? כן. מתבוללים והופכים לגויים. אז אנחנו עכשיו מדברים על אותה תקופה שרבי עקיבא ושלושת החבריו עומדים להיכנס לפרדס. כאילו, בזמן הזה, כאילו זה מה שנקרא רקע היסטורי, אז עכשיו אני נתתי לכם רקע היסטורי. לא, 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 זה בדיוק עכשיו. לא, לא, לא. כשהוא ראה את מה? את חורבן בית שני? לא. מה לא? הוא ראה בית המקדש שהיה כבר נחרב. אתה צודק שרבי עקיבא היה בתקופה שהיה בית המקדש, כי... אבל כשהם עולים לשמיים, זה כבר בית המקדש נחרב, כבר חרב. כן, נכון, נו. נכון. נכון, נו.
כן. רבי עקיבא וישו, כאילו, לפעמים זה לא עדכן, אבל זה אותו בני דודו? לא. אתה ישו אמרו שהוא, כי אמרו שהוא גם ראה את זה, אני לא מתעשרים שם בבחייה. לא, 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 לא. יש כל מיני חישובים וכל מיני טעויות, ובכלל גם לא ברור מי הדמות שלו ומי, יש הרבה מועמדים לדמות של יושקה. אבל אחד מהם זה, אחד מהדעות, סברות, זה שהוא היה תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה. שזה היה כמה עשרות שנים לפני בית המקדש, חורבן בית המקדש. אבל אז הופך את זה יותר מ-2000 שנה, לא? מה? אבל אז הופך את זה יותר מ-2000 שנה. מה לפני... אנחנו כעיקרון נסירה שלהם ותעניינם, אנחנו ב-2022. כן. ובטל מחורבן בית המקדש היה לפני יותר שנים, לא? לפני... שנת 70 זה חורבן מהקדש. שנת 70? כן. זה לא מסתדר. זה לא כזה מסתדר לפני. כן. זה מינוס ארבע, יש להם טעות סגרה שלהם. לא, אבל זה הגיוני כאילו מבחינת בארץ, אבל יכול להיות שיש להם טעות סגרה. פחות או יותר, כן. אוקיי, אז אתם מבינים, נכון, על מה אנחנו מדברים? כן, כן, זה משנה הכל, נכון. זאת אומרת, רקע היסטורי הוא קטסטרופלי. עכשיו, לפני שהם עולים, למה הם עלו בכלל? הם שאלו את עצמם, מה הסיבה לחורבן בית המקדש? וישנם הרבה סיבות. זה אנחנו מכירים בגלל שנאת חינם, אבל גמרא אומרת שם היו הרבה סיבות, בגלל שהיו שופטים מושחתים, ובגלל שהיו שם חוסר צניעות ועוד ועוד, היו הרבה, הרבה דעות. ו... סיבה יותר מוכרת ויותר ידועה לנו, זה בגלל שנאת חינם. זה גמרא ביומא אומרת. עכשיו, אנחנו ממשיכים לשאול, למה הייתה שנאת חינם? הרב צביעות מדבר על זה מלא. שמה? הרב צביעות מדבר על זה מלא, על מה קרה בתחילת מקדש, בסוף מקדש ראשון. כן. הוא מביא על היווצרות הדתות, ואז על לאט לאט שיש דת, אז אין קהילה, ואז לאט לאט מתחכים באופן הזה. פרשים מהעולם, ויש את הקטע הזאת שהיה בסוף, שפרשו מהעולם באופן אידיאולוגי. כן. שהם, שאתם קוראים להם עכשיו. איסיים. איסיים, נכון, איסיים, נראה שם את זה. והוא מביא שם לדעת את התהליך של איך נוצר הזה, ואיך זה הקר פורה להרבה הרבה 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 כדורים שזרקו לסל, בסוף כדור שפגע זה הנצרות, בעצם שהתחיל להתפתח משם, והוא מביא שם באגרת, הוא מתחיל באגרת העניין לדעתי, ובצבע הצבי, והוא ממשיך בהרבה עקרות אחרות באותו כן. אז מה הוא אומר? טוב, בסדר, זה עוד נושא. אני גורם על היווצרות הדתות, על פרישות של העם מהחיי קהילה, לפחות לדת. מצב של הדת, אבל זה המצחיות. אוקיי, אוקיי, יפה, יפה, זה אותו עיקרון, נכון. אז אני שואל, מה הסיבה לשנאת חינם? הם גם שואלים את השאלה הזאת. הם אומרים, למה שאנשים ישנאו אחד את השני בחינם? ואז הם מבינים ששנאת חינם זה בגלל... אני מתלבט להגיד לכם זה עכשיו או אחר כך. טוב, נגיד עכשיו. זה בגלל דיכוטומיה. דיכוטומיה, משמעות של מושג דיכוטומיה, זה שאנשים קולטים את המציאות בצורה נפרד, כאילו יש שתיים, יש שניות, זה נקרא שניות. כלומר, מה פירוש שניות? זה שהם רואים שיש הם, יש אני, ויש העולם. זה שניות. אני לא יודע, כאילו, אני מקווה שאתם לא תיפגעו מזה, שאתם לא תיעלבו, אבל יש לי חשד שגם אתם דיכוטומים. אז זהו, אז שלא. אז רגע, חכה, לא פשוט. אנחנו
חושבים ככה, לא יודע איך אתם, בכל, אני אגיד על עצמי, אני ככה קולט, יש אני ויש עולם, ואני משתדל לתקן את זה ולחזור בתשובה ולגשת את זה, אבל זאת תחושה. זה נקרא דיכוטומיה. עכשיו, התחושה הזאת הייתה כל כך חזקה וכל כך דומיננטית, שהם ידעו שבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם ובגלל דיכוטומיה, כל זה ידעו. ובכל אופן, אחרי שהוא נחרב, 70 שנה אחרי זה, 24,000 תלמידים של רבי עקיבא ממשיכים לא לתת כבוד זה לזה, ובגלל זה אנחנו שם ספירת העומר, ומתים שם 24,000 אנשים ממיטה הכי נוראה שיכולה להיות, שם אסכרה ועוד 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 ועוד. הרי הם תלמידים חמים, הם מבינים, הם יודעים כולם שזה שנאת חינם, זה דבר לא טוב. למה המשיכו לא לתת כבוד זה לזה? הרי זה כל כך מתבקש, נכון? אלא זה דבר שהוא בטבע שלנו, זה מאוד קשה, מאוד מאוד. זאת אומרת, למה הם מתו? כאילו במיטה כזאת, כי ראינו שחורבן בית המקדש לא עזר לתקן את הדיכוטומיה הזאת. כלומר, הם מבינים, רבי עקיבא ותלמידיו מבינים שזה דבר לא טבעי, ולכן הם מחפשים שורש לדיכוטומיה. והשורש לדיכוטומיה זה חטא אדם הראשון. זאת אומרת, מה בעצם היה חטא אדם הראשון? מה בעצם, מה הוא עשה? מה הבעיה הכי גדול? מה? לא. מה הוא בעצם עשה? מה הייתה הבעיה של אדם הראשון? הוא הפריד בינו ובין הקדוש ברוך הוא. הוא לפני החטא קלט את עצמו כאילו הוא חלק הופעה של השם. כמו שאנחנו קולטים את עצמנו היום כחלק מהופעה של אני שלי שחיית לפני שבועיים. ובעזרת השם בעוד שבועיים יהיה אני שלי. זאת אומרת, אני מבין שאני אותו אחד. אבל היום אני שונה ממי שהיה לפני שבועיים וקל וחומר לפני 20 שנה. נכון, שונה, אבל זה אותו אחד. זאת אומרת, אדם הראשון, פסיכולוגיה שלו הייתה שכל ההוויה כולה זה אחדות השם, שהשם מתגלה בצמחים, בעננים, ובו, באדם, הוא גילוי העליון ביותר של הקדוש ברוך הוא. ואז הכל מסתדר, מציאות אחדותית עליונה, הכל מעולה. אז מה שאדם הראשון עשה, במודע, הוא הפריד בינו ובין הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא כביכול יצא החוצה מתוך האחדות. שנייה, כן? כשהוא יצא החוצה, אז נוצרו פה שתיים. השם יתברך ואדם. וזה השורש לקליטה דיכוטומית שלנו של מציאות ואני, וזה השורש של שנאת חינם. כי אם יש פה שתיים, כלומר אני ואתה, אז יש בינינו מתח. זה שנאת חינם, זה לא מצב כזה שהוא הולך ושונא את כולם ורוצה לשסף את גרונו. לא, פשוט הוא קולט את עצמו שונה ממנו באופן מהותי, אז זה נקרא שנאת חינם. בסדר, כן, מה רצית להגיד קודם? כל הסיפור של חטא אדם הראשון, יש בו הרבה פרטים, כן? אבל בשורה התחתונה, מה שנהיה, מה זה היה חטא אדם הראשון? זה היה אמירה שאני אעשה משהו אחר ממה שקדוש ברוך הוא עושה. אתה מעט כך, אני אעשה אחרת.
אז אתה צודק שם, תלוי מה זה העץ ומה זה הנחש וכל זה, יש המון המון פרטים אפשר לדבר על זה, אבל היום זה שיעור כאילו סיכום, אז לכן אני מצמצם את זה לעצם הדבר. זאת אומרת, הוא יצר דיכוטומיה, כלומר, יש קדוש ברוך הוא ויש אני, לכן כשהם היו לפני החטא הם לא התבוששו, מה הפירוש שלא התבוששו? נגיד, אתה מוכן להתפשט בבית לבד, כשאתה בחדר סגור, אף אחד לא רואה בחדר, שאף אחד לא רואה אותך להיות ערום בחדר הזה? מה זאת אומרת? אתה לא עושה את זה לפני שאתה הולך להתקלח את כל זה? אוקיי, בחבר, אוקיי, בסדר, כן. נכון? אתה מתפשט, אתה ערום בחדר שם, במקלחת, לבד. אין שום בעיה, נכון? עכשיו, תכניס לתוך המקלחת, איפה שאתה שם מתפשט לגמרי ערום, תכניס שם אקווריום עם דגים. זה יפריע לך להתפשט? לא, נכון? אם יהיו שם נמלים בחדר הזה, לא אכפת לך. דגים, לא אכפת לך. חתולה? זה כבר, אוקיי. אוקיי, גם לא כל כך אכפת. כן. אוקיי. ואם יש שם ילד בן שש, נתבים שזה לא שייך. למה? למה ילד בן שנה נגיד, או אפילו פחות, בן חודש? תודה. תודה, זאת אומרת יש כאן שתיים. יש שם, אלף יש הרבה אורשים בפריסים. אני אומר כעיקרון, אתה בחדר לבד ערום. אם יש שם תינוק בן חודש, יש סיכוי שתתפשט ולא יהיה לך שום בעיה עם זה. אבל אם זה, אוקיי. יש איזשהו שלב, בסדר? מול דגים רוב האנשים התפשטו, ומול חתולה כבר לא. אבל יש כזה, יש איזשהו, אז מה ההבדל? למה ילד בן שש, או ילד, או תינוק שנולד, מה ההבדל? זה שיש כאן שתיים, מישהו, שונה ממך, דגים הם לא שונים ממך, הם לא בעלי תודעה נפרדת, הם כמו קירות, הם כמו עננים, אין להם תודעה. למרות שהוא חי, חי, שמח, שם אוכל דג הזה, כן, דואג על היהודים שלו, ובכל אופן... מה, מה, מה? מה, מה? נגיד, אני ויעקב, נגיד, אנחנו מאוד דומים, אנחנו בני אדם, אנחנו בערך באותו גיל, אנחנו... ואז נורא התבייש ממנו, אבל אני ודג, אנחנו בדיוק, אנחנו ממש שונים, אז כאילו אני חושב הפוך. כאילו, אני בגלל שהוא שונה ממני, לא מתבייש ממנו. תשמע, אני מציע לך, אל תתפשט לפני יעקב. כאילו, יותר טוב מול דגים, בסדר? טוב, נמשיך, נמשיך. נוצרה פה... נוצרה, נכון, תודעה אחרת. ולכן דבר ראשון שהוא אומר, כשקדוש ברוך הוא שואל אותו אייכה, דבר ראשון שהוא אומר לו, אני כבר מתבייש. מה זאת אומרת שאני מתבייש? אני יצאתי החוצה, אני שונה ממך. קולך שמעתי וגן, כי ערום אנוכי, ויחווה. זה בעצם מה שקרה. זאת נוצרה תודעה נפרדת. ובגלל זה הם החליטו לעשות תיקון. כי מה זאת אומרת שיש תודעה נפרדת בינינו ובין קדוש ברוך הוא? זה אומר שיש בינינו מתח, יש בינינו עימות, מאבק, עימות. שוני, וזה אפילו גורם לשנאה. אומר, אשלה הקדוש במקור 2, נודע כי הגילוי הגלויות, כן, כוונה פה גלויות, והחורבנות, הכל התחיל מנחת אדם הראשון. כדאית בפתיחתה, דאיכה רבתי על פסוק והמה כי אדם עברו ברית,
על כן, מה מה? כאדם הראשון. כן, כאדם עברו ברית. על כן, הקדוש ברוך הוא כונן על אדם, אייקה. הוא לא שואל אותו סתם אייקה, אלא אומר לו, איכה. כן, איכה ישבה בדד. וככה עכשיו מסביר אור החיים הקדוש, מה הפירוש חטא אדם הראשון? על ידי חטא אדם, הפריד הדביקות של ישראל עם אבים שבשמיים דכתיב, ואתם הדביקים בהשם, ויהיו נבדלים ומרוחקים מהשכינה. זה מה שהיה חטא אדם הראשון. וכיוון שכך, אז הקשר שלנו עם קדוש ברוך הוא קשר של זרות, וזה נקרא עבודה זרה. פה הייתה כל הבעיה. עכשיו, כשהם מבינים את זה, אז הם מחליטים, ארבעת החכמים מחליטים, סליחה שנייה, שכחתי משהו. אז הם מחליטים לעשות תיקון לחטא אדם הראשון. איך עושים תיקון? הם החליטו להגיע לאותו מצב שאדם היה אדם הראשון מול עץ הדת, להיכנס לגן עדן, ושם בגן עדן לא לחטוא. בדיוק כמו שאמר רמב״ם, שכשאתה בשביל לעשות תיקון גמור, כן, תסתכלו אצלכם במקור 5, אי זו היא תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשותו, ופירש ולא עשה, מפני תשובה, ולא מיראה ולא בזה, בקיצור, כן, זה הרעיון. זאת אומרת, הם מחליטים לעשות תשובה על פי רמב״ם. לעלות לאותו מצב, לעמוד באותם הכוחות מול עץ הדת ולא לחטוא. ועל ידי כך, אם הם יצליחו לעשות את זה, אז מה יקרה? הם ייצרו מציאות מקבילה למציאות שלנו. מה פירוש מציאות מקבילה? הם התכוונו לעשות פה, בעולם הזה, כאילו היסטוריה אלטרנטיבית להיסטוריה שלנו. זאת אומרת, להעביר את העולם ממציאות אחת למציאות אחרת, שבמציאות אחרת אין חטא, אין שנאת חינם, אין חורבן בית המקדש ואין גלות. פשוט שאנחנו נתקן הכל. זה היה תיקון. מה פירוש? עכשיו אני אסביר לכם, איך זה עוברים ממציאות אחת למציאות אחרת? אני מבין שזה נשמע קצת מדע בדיוני, אבל בכל אופן אני רוצה להסביר לכם מה המשמעות. אנחנו פשוט רגילים, אנחנו פשוט לא חושבים, רק שנייה. אנחנו פשוט לא חושבים, אבל אם תחשבו טוב מה המשמעות של מושג תשובה, אתם תבינו שזה בעצם יצירת מציאות אחרת, אלטרנטיבית. בוא נחשוב ביחד. אדם רצח את אמא שלו, לא עלינו, חס וחלילה. הוא עכשיו חוזר בתשובה, מאהבה. ואז בשמיים אומרים לו, וואו, איזה דבר גדול עשית, כל הכבוד לך, מצוין, איזה זכויות רבות אתה מקבל על זה. נכון? אני צודק? רק שנייה. לא על זה שהוא שב בתשובה, על זה שהוא רצח את אמא שלו. אני מכיר, מה הוא אמר? ביומה, למה שאני לא, למה שאני לא, ביומה.
אז רגע, אז אני אגיד לכם בכמה מילים. זה מחלוקת. באמת יש כל מיני עניינים שם, כל מיני דעות. נלך עכשיו לפי דעתו של ריש לקיש, כן. יש שם דעה של רבי אבאו, אבל נלך עכשיו, גם רבי אבאו אומר את זה, אבל נלך עכשיו דעתו של ריש לקיש. הוא אומר ככה, אדם שעושה תשובה, הכל נמחק לו, הזדונות הופכות לו לשגגות. ואז גמרא שואלת, רגע, מה זה שגגות? אבל כתוב שם במקום, זה אומר נכון. הוא אומר, אם עושה תשובה זה תשובה מיראה, אבל אם עושה תשובה מאהבה, אז הזדונות הופכות לו כזכויות, לזכויות. כלומר, אם עושה תשובה מאהבה, אז מה שהוא עשה, זדונות עצמם, לא תשובה הופכת להיות, כן? זדונות עצמם הופך לו לזכות. אז איך יכול להיות? אתם יודעים, זכות כל כך גדולה להרוג את אמא שלך? חבל שאבא לא היה בבית. היו לו פי שתיים זכויות. ומה עם אחות? הרבה זכויות, הוא יכול לעשות המון המון זכויות. ברור שזה לא ייתכן. מה יעשו לו בעולם הזה, בבית דין? אז הוא יגיד, אבל ריש לקיש אמר שיתנו לי זכויות. יגיד, נכון, אתה תקבל, אבל לא פה. איפה? בעולם המקביל. נקרא לזה גן עדן. אבל מה, זה שקר? אין, הוא לא יקבל זכויות, ודאי שיקבל. אבל לא במציאות שלנו. אתם יודעים, זה כאילו יש פה שתי מציאויות. לא, מה זאת אומרת? עולם הבא הוא קיים תמיד ולעד. הוא לא בכרונולוגיה. כן, הוא עובר ביניהם בדיוק. כן? איך? העולם הזה ממשיך להתקיים. כשהוא עלה לעולם הבא לצורך העניין. זאת אומרת, לא ברור? לא, הוא לא עובר לעולם הבא עכשיו. לאותו עולם שמומדים בו, איפה מומדים? לא? איפה עכשיו? מה? זה לא עובר ישירות לעולם המקביל. אלא? זה גם על הנשמות. זה מה שאתה מתכוון. כן. אז גם זה נקרא עולם המקביל. סור הנשמות? כן, בטח. המקום שבו מתית דרכיה, שבו יש כמה עולמות, ואתה חושב, רגע, אתה יכול להיכנס לשם עכשיו? אז לא, אני שואל, כשמדובר על מוות, אני שואל, זה מדובר על עולם פיזי שלנו? מטיב את הדרכיה, צרור הנשמות? לא, אז זה עולם המוות. לא, בסדר, אתם מבינים מה אני מתכוון, נכון? זה שתי עולמות מקבילים. אז עכשיו, מה שהם מתכוונים לעשות, הם רוצים להעביר את העולם, לעשות תשובה במקום אדם הראשון, לעשות תיקון לחטא אדם הראשון, ואז המציאות תעבור לעולם המקביל. אני יכול להעביר, אבל בתשובה, אני כאילו, נגיד עכשיו לעשות משהו שלא היה פה, נגיד, גנב, בסדר, והחזרת את העבדה, וביקשת לי סליחה, וצרה, ממך נגיד, וחלילה, ומחלת לי בלב שלם, ואני נצלתי והחזרתי לכיף ולאק. אז כבר לא תעשו זכויות, נכון? מהבא, עשיתי זמן. אבל לא העברתי לא את עצמי ולא שום דבר. אני שיניתי משהו שהיה אז שם ונשאר שם, אני לא העברתי שום דבר. אז היה עבירה שם, עכשיו יש שם מצווה, אבל שום דבר לא זז. אני שיניתי כמה דברים מקביל, אבל הכל נשאר בטור שלו. הכל לא זז, כאילו, זה מה שאני שאלה. התשובה היא לא מזיזה, היא לא עבר, היא השפעה. למה? אבל איך יכול להיות שאתה עשית משהו שזה שינה את העבר.
מה? לא, אתה אומר, אתה קודם עשית עבירה. לא משנה, אתה הדלקת סיגריה, בסדר? עשית עבירה בשבת. עכשיו, כשאתה עשית תשובה, אז עבירה נשארה? כן, זה מסמר וכל זה. אני יש לך את כן, חורים. יש לך את השיעור שלמדת. יש לך את הלקח שחרוך בך. כן. יש לך דבר טוב. יש לך את היכולת להעביר את זה לאנשים אחרים בצורה אמיתית וכנה. אבל זה נשאר. אבל זה נשאר כמשהו טוב. כן, אבל זה נשאר. וזה משהו, אבל נשאר, זאת אומרת, זה התהפך. כן. היה רע. אז זה לא נשאר. הוא נהיה משהו אחר. אם זה היה ככה, עכשיו זה נהיה... נהיה את זה. כן. אז זה לא נשאר. זה הומר. זה נשאר. לא, אז אני אומר, אפשר לעשות פעולות מעניינית שהן נשארות, כמו מי כפול מינוס אחד, נגיד, אני אומר, אתה מכפיל את הצעה מסוימת, מינוס אחד, זה הופך. אבל זה בעתיד, אתה משפיע לעתיד. אז הסכמה הסופית, אתה משפיע. לא, אתה משנה את העבר. בכך שאני משנה את הסכמה הסופית, לא? החטא שעשית עדיין נשמר. פשוט לשמחת יותר. אבל החטא נשאר. אבל... איך הוא נשאר אם הוא הפך להיות ל... המעשה נשאר, ההגדרה הזאת שונתה. זאת אומרת... או, יפה, יפה. זאת אומרת, אבל מעשה, כל מעשה כשל עצמו, כל מעשה בעולם, הוא חסר משמעות. נכון? זאת אומרת, אז מה היה חטא, נהיה מצווה, זכות. אז זה לא אותו דבר, רק אתה התקדמת קדימה. אתה שינית משהו בעבר. לא, אבל אני שאלתי מקודם, אמרתי שאמרת שתשובה, זה כאילו בין יקומים. אז אמרתי, נגיד, ואתה קורא לזה תורים מקבילים, בסדר? נגיד. אוקיי. כשאני אומר, אני אומר, בין אחד לשני, לשלישי, אני לא יודע איך זה עובד שבת, אני לא קראתי כמו היה קוראים למשק. בסדר? אני יודע שאני מת, אני כבר לא פה. אבל כאילו, חוץ מזה אני לא יודע. אבל יש כל מיני תורים, והם מקבילים. עכשיו, אני עושה עבירה, מופיע שום עבירה, נגיד, אמרנו, סבבה, נגיד, וזה עושה תשובה, אז פתאום זה יתהפך, משתנה, נעלם, מופיע, מה שאתה, או כמה ש... לא יודע, לא שאני אעשה כתוב בדיוק, אוקיי? אבל אני לא משפיע, כאילו, זה היה שם העבירה, והיא שונתה שם, אני לא הצלחתי משהו מפה לשם, או משם לפה, או החלפתי ביניהם, או זה, שיניתי מה שהיה שם, שיניתי אותו מה שהיה פה, שיניתי אותו, נגיד. אבל אתם, אבל, אוקיי, אבל זה שאתה שינית משהו בעבר, נגיד, אתה יודע, המשחק הזה של נסיעה במנהרת הזמן, בן אדם מסוים נסע במנהרת הזמן, ושם, לפני 200 שנה, הרג את סבתא שלו. כן. אז ברור שהוא עכשיו ייעלם, לא? נכון, ואז הוא ירג את סבתא. אז זה עולם אחר, אם הוא ממשיך לחיות. עולם מקביל. בסדר? אז מה שאנחנו רוצים לעשות שינוי, אומר רבי עקיבא, זה בנקודה פתיחה של המציאות, של העולם הזה. ואז הם הולכים אחורה לרגע תחילת העולם, היום הערת העולם. אפשר לשאול איזה שאלה דיוק? כן, כן. כן, כן, נכון. כן, כן, נכון, אפשר להגיד ככה, זה נכון, נכון. פשוט, בכל אופן, אנחנו חיים במציאות עם כרונולוגית, עם זמן. אני מבין, אני מסכים, אני רק אומר, שכל עוד שאנחנו נמצאים במציאות הכרונולוגית, אז כשהם הולכים לחטא אדם הראשון, אז יש איזה מימד של שינוי זמן. כשאתה הולך לשורש של שורש, בצדק אתה אומר, שורש. אבל כדי להגיע לשורש, זה כמו, בכל אופן, כמו שאמרתי, כמו שסבתא רבא שלך, זה שורש? כן, היא שורש. נכון. נכון, נכון, באמת, אנחנו לא יכולים, אבל משמעות של כניסה לפרדס,
זה כן אפשרי. לא. אני מבין את הקושי, אני מבין את השאלה הזאת, אבל אני אגיד לכם, זה גמרא, יש גמרא במסכת פסחים, בנון דלית, נון היי, משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק, אבל שם באזור הזה, שאומר שבע דברים שיקדמו לבריאת העולם. ואחד מהם זה תשובה. זאת אומרת שתשובה זה יכולת לטייל בזמן. אם היא קדם לעולם, אז זה קדם לפני חוקי העולם. אם זה יהיו שבע דברים הראשונים שנבראו בבריאת העולם. רבי עקיבא שאני עכשיו בעל תשובה הכי גדול שיש, כאילו האיש שהוא בעל תשובה, נכון, רבי עקיבא, שלא אמור לגדול עדיין? אז הוא לא אמור בעל חוקי הטבע, אני לא מבין את זה. כן, הוא משתמש ברעיון שהוא על עולם, על חוקי טבע. תשובה זה מעל החוקים. זה יכולת לשנות משהו בעבר. אבל גם גבריאל, כל פעם שמשמש בגבורה, לא פיקור בעבר חוקות הטבע. אני אומר, כל מיני דברים שבכוח גבורה שלו, בכוח חדש שלו, מלא חוקים מעל הטבע. אבל זה שאני משתמש בהם לא הופך אותי למעל הטבע. לא, יש רק שבע דברים כאלה. זה גן עדן, גיהנום, כיסא הכבוד, שמו של משיח, תורה, תשובה ו... לא, זה שש אמרתי. גן עדן גיהנום, שמו של משיח, כיסא הכבוד, תורה, תשובה, ו... מקדש? אם אני משתמש בתורה, אם אני לומד תורה, אני יודע תורה, אני לא אגיד שאני יודע את התורה, אבל אני יודע קצת. זה לא מעלה אותי מעל הטבע בשום צורה שיהיה. טוב, אולי. קשה לי עם זה. זה... זה, זה, כי אתה פשוט עוד לא מספיק לומד. אם היית לומד מספיק תורה, אז היית יודע שזה מעל הזמן. כמו שחז"ל אומרים, אין מוקדם ואין מאוחר בתורה. זה אותו, כן, זאת המשמעות. זה מעל הזמן. תורה מעל הזמן. אבל בסדר, לא משנה, לא ניכנס לזה עכשיו. זה בעצם... הרעיון. הם מבקשים ליצור, לעשות תיקון. מגיעים לפרדס, ואז הם מגלים בפרדס ששם מציאות אידיאלית, מושלמת, מוחלטת. אין צורך לעשות שום תיקון, שום שינוי. הכל מעולה. ואז בן עזאי מבין שאין טעם לחיות, מציץ ומת. בן עזאי זה, בעיניי זה דוגמה שמתאימה לזה, זה טיפה שהיא נופלת לתוך הים. עד עכשיו היא הייתה טיפה, נהייתה ים. אז מה, היא מצטערת? אוי, כל כך היה לי טוב שם? לא, מעולה, תודה רבה, היא הפכה לים. זה נקרא להשתבה בגופה דמלכה קדיש העילה. יש מושג כזה. שמה? כן, כן. כן, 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 נכון. נכון. זה בן עזאי. בן זומא נכנס, ואז הוא רואה שבעצם זה מציאות כל כך אידיאלית, ואנחנו חיים, אנשים חיים שם במציאות קטנה ומוגבלת.
אז הוא רוצה להסביר להם, להגיד להם, שמציאות של עולם שלנו זה גם טרקלין. אל תחי בפרוסדור. הוא רוצה לפתוח את הדלתות של טרקלין, ושל אור מטרקלין להיכנס לפרוסדור, ושזה יהפוך לדבר אחד. וזה נקרא נטריפה דעתו. בן זומא. נטריפה דעתו, פירושו של דבר, תרגום של מילה נטרף, זה ערבב. כן, כמו שביצה תרופה. כן, כן. הוא ערבב ביניהם, בין העולמות. רגע, מה אמרת עכשיו? שמה? לטרוף קלפים. לטרוף קלפים. כן, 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 אבל זה גם טוב, נכון, תודה רבה, זה גם נכון. כן. בסדר? עכשיו, נכנס שם אלישע בן אבויה, רואה שעולם אידיאלי, מוחלט, מעולה, הכל טוב מאוד, והעולם הזה, מה הוא? הוא סתם אשליה. זה לא עולם אמיתי. אז הוא אומר, זה שטויות, זה virtual reality, זה הכל הולוגרמה, והולך ואומר, כאילו אפשר לקחת פה ילד, לחתוך אותו ל-13 חלקים, ולשלוח את זה לכל זה, וזה לא אמיתי. הכל זה סתם, צחוקים. כמו שאתה, כשאתה משחק במחשב, אם אתה שם, שם יש חיילים ואתה יורה עליהם, שם מפיל מטוסים, לא יודע מה. אז כשאתה יורה על איזשהו שם חייל, אתה אומר, אתה לא חושב על אמא שלו? שאולי היא מתגעגעת, היא תבכה עכשיו וזה? לא, שטויות, כן. שאתה, טוק, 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 העיקר שם שאתה תתפוס שם איזה יעלום וכל זה. אני לא יודע אולי מה אני אומר, דברים נכונים או לא, כי אני אף פעם בחיים לא שיחקתי משחקי עם מחשב, חוץ מלפני 30 שנה, משהו כזה, שם הביאו לבן שלי וזה, היו שם אז מריו. מריו, שם אחת הולך, וויג'ינט, קופץ, שם היה שם מחשפה וזה. פעם אחת יחידי ושיחק וזהו. אז אני לא יודע בדיוק מה אני מדבר, אבל אני מתאר לעצמי, אני ראיתי איך אנשים שם לאותים שם להרוג ולהפיל שם אוניות ולפוצץ וכו'. הרב לא רחוק, כן. מה מה? הרב לא רחוק. לא רחוק, כן. לא, לא, לא השתנה, אתה אומר, ב-30 שנה. רזולוציה יותר טובה שם, כן, איך אומרים זה? רזולוציה. אפקטי. אפקטי. בקיצור, זה ככה אלישע בן אבויה מתייחס למציאות שלנו. הוא אומר, הכל זה virtual reality, הכל זה משחקי מחשב. והראיה לזה, אלישע הנביא. אתם זוכרים בא אלישע הנביא שהיו שם 42 תינוקות שצעקו לו בן קורחה, בן קורחה. כן, עליה, עליה כקרח, עליה כרח, אתם זוכרים? מה הוא עשה איתם? כן, נכון. והם טרפו אותם. דובים, שני דובים הללו יצאו מיער והרגו את 42 ילדים. כן, שמה? שם בין 42 אותיות? כן, כן, נכון. בקיצור, ואיך אנחנו אומרים, מה, בגלל שילד אמר לך קרח, אתה הלכת והרקת אותו? אלא, לא היו לא דובים, ולא יער. זה virtual reality. זה לא קרה במציאות. אז גם אלישע בן אבויה טוען אותה טענה. מה זה הנבואה? לא, זה סתם, זה הכל, לצאו אלישע, כן. זה הנבואה?
זה הייתה הנבואה, כן. ואז שלושתם החליטו בעצם להישאר במציאות האידיאלית הזאת של עולם הבא, של פרדס. עכשיו רבי עקיבא קולט שמציאות האחדותית לא אידיאלית. גן עדן זה לא דבר אידיאלי. זה נראה רק אידיאלי, באמת זה לא. ולכן, מה לא טוב בגן עדן? כי זה מצב סטטי. הוא לא כולל ריבוי. זה רק אחדות. רק שלמות, אין השתלמות. ולכן רבי עקיבא מחליט לצאת משם. ולצאת לאן? איפה שיש השתלמות. ואיפה שהשתלמות זה עולם שלנו. ופה בעולם שלנו יש רע. ואז רבי עקיבא אומר, נכון, רע זה חלק מהטוב. איך אתה רואה שהרע זה חלק מהטוב? מה? כן, נכון, גם בהיגיון, מה שאתם אומרים, נכון, בלי רע אין טוב, אבל זה גם פתגם שאומר אותו כל החיים שלו. אומר, כל מאן דרחמן עביד לטב עביד, ובזה זה שונה מאמירה של המורה של רבי עקיבא, שזה היה איש גמזו, שאיש גמזו היה אומר, גמזו לטובה. רבי עקיבא אומר, רע לטובה. כל מאן דרחמן עביד וכל לרבות רע. מה זה? מה דיוק? אומר, גם זה לא טובה. אני לא אומר שרע זה לטובה, אני אומר, גם זה לטובה. גם הרע הוא לטובה. הוא לא אמר את זה. הוא אמר, גם חיסרון, גם משהו, גם לא אידיאלי, גם לא נעים, גם זה לטובה. רבי עקיבא אומר, תראה, לא ככה נגיד. אם זה היה אותו דבר, אז מה יש לרבי עקיבא להוסיף? הוא אומר גם זו לטובה, גם הוא אומר גם זו לטובה, כמו הרב שלו. אבל הוא שינה את המטבע של הרב. והרב אמר, גם, והוא אומר כל. אומר על זה גמרא במסכת ברכות, כל היא קרי של כתיב רע. עשה שלום ובורא רע, כתיב רע וקרינן הכל, לישנה מעליה. עכשיו, את האמירה הזאת היא ברורה לכם? אתם מבינים מה שעכשיו אמרתי? כן. מי לא מקבל את האמירה הזאת? לא, משה רבינו. משה אומר, לא ייתכן. אתה רוצה להגיד שרע זה חלק מהטוב? חס וחלילה. צריך ללחם נגד רע, להרוג את הרע, לשבור את הרע. מה אתה נותן לרע מקום? מה? דיברנו? כן, זה שיעור סיכום. כן. אוהבי השם, סינורה. אוהבי השם. סינורה, כן. נו. נו, אז מה אתה רוצה להגיד? אתה מצדיק את משה רבנו. אני כן. נכון. בדיוק. אבל איפה אנחנו עוד רואים שמשה רבנו שונא רע? מה? לאורך כל החיים שלו. משה הוא באמת מלחם בנה. כן, גם כשהוא היה רע. כל הזמן. אז הוא תמיד היה טוב, הוא היה תמיד מכיר תודה על כל מה שיש לו, וכשהקב"ה אמר לו לקום בבניין, אז הוא לא הלך לקום בבניין, הוא דווקא רצה
השם, ים ישראל לימד לקח, שזימה זה לא טוב, זה רע, לכן צריך להתייחס למדיין. אף על פי שהוא היה מלך במדיין ולתרוך אותנו שם. כן, נכון. כל החיים שלו, משה הרג את המצרי. זה הגישה שלו. שלום. בקיצור, משה לא מקבל את האמירה הזאת. וכיוון שהוא לא מקבל, אז הוא לא מבין מה אומר רבי עקיבא. לא, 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 לא. הוא לא. אני חושב ש... ודאי שמשה מבין מה שמדבר רבי עקיבא, כיוון שכתוב כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, נאמר למשה מסיני. אבל משה לא מקבל את האידיאולוגיה של רבי עקיבא. נכון, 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 נכון. זה אחרי זה, לא? קודם כל זה אחרי זה, זה נכון. אבל גם פה הוא אומר, דרכי לא. זה מקרן, אז תעשו את זה לקיר שני, כי פה זה יהיה שיקוף כזה. כן, כן, אני אשנה אולי. כן, אני אשב שם. טוב, אבל אנחנו כבר צריכים לסיים. כן, בלי נדר, בעזרת השם.